ועכשיו לנושא הזה, ההצלחה בהשקעות היא לא רק ניתוח כלכלי, אלא גם לא מעט פסיכולוגיה. אז איך ניתן להגן על הכספים שלנו מעצמנו? נמצא איתנו בשיחת, לא בשיחת זום, נמצא איתנו כאן באולפן, דניאל שפקס, שלום. שלום, שלום. ואתה מחבר את הספר לא רק למיליונרים. תודה נכון. שהגעת אלינו שוב. אז אתה טוען בעצם שההצלחה בשוק ההון היא יותר פסיכולוגיה מכלכלה. קודם כל תסביר, כי אני אישית לא מסכימה עם זה. בסדר גמור. אני חושבת ששוק ההון זה גם לא מעט ניתוחים כלכליים. יש המון ניתוחים. באמת, כן. בהחלט, יש המון ניתוחים כלכליים והמון דברים שצריך לקחת בחשבון. אבל בסופו של דבר מה שמשפיע בעיקר על התשואה זה הפסיכולוגיה. אנחנו פשוט אנשים, אנחנו יצורים לא כאלה מתוחכמים, והפסיכולוגיה עובדת עלינו, ואם אני מושפע מכל מיני דברים מסביב שגורמים לי לבצע פעולות או לא לבצע פעולות, אני בסופו של דבר מקבל תשואה כנראה פחות טובה ממה שיכלתי לקבל אם הייתי נשאר קר ומחושב. כן, אז מה שאתה אומר בעצם שהאויב הכי גדול שלנו בהשקעות זה אנחנו? כן, בהחלט. אני אולי ארחיב על זה. יש כל מיני תכונות שמשפיעות על האנשים. יש לדוגמה דבר שנקרא הטיית ההווה. הטיית ההווה זה בעצם אנחנו מחפשים כל הזמן איזה ריגושים או סיפוקים מיידיים ולא מוכנים לדחות דברים לעתיד. הרי ברור לנו שבמקום ללכת ולשלם 500 שקל במסעדה עכשיו וליהנות במשך אולי שעה או זה, וגם לא תמיד אחר כך כל כך, אני יכול ללכת ולהשקיע את ה-500 שקלים האלה לפנסיה, לצבור עליהם ריבית דריבית ולעשות הרבה יותר. הבעיה היא שיש לנו באגים מובנים במערכת שלנו. אנחנו בעצם בעבר היינו חיים בעולם קצת יותר מסוכן, בוא נקרא לו, ויותר מאתגר. היום הדברים פשוטים, אם אני רעב, אני פותח את המקרר, אוכל, אם אני רוצה, אני יורד למטה, קונה אוכל והכל זה. אבל אם בעבר הייתי צריך ללכת לצוד בשביל אוכל, ואם עכשיו אני מצאתי איזה חיה ואני יכול לצוד אותה ולאכול, אז עכשיו יהיה לי אוכל, אני לא יודע אם אני אמצא אותה מחר. כאן על התגוננות, היה הרבה יותר מלחמות, היה עימותים בין אנשים. היום יש לנו את הצרות שלנו, צרות אחרות, אבל זה לא המצב הזה. וממילא אנחנו התרגלנו בתור בני אדם, בעצם לקבל עכשיו ומיד ולדעת שאני רגוע, מאשר לדחות את זה לעתיד. אז איך זה בא לידי ביטוי בשוק המניות? בהשקעות? שאנחנו לא דוחים בעצם, אנחנו בעצם מעדיפים כל מיני דברים. יכלתי הרי ללכת במקום לקנות את האייפון 17, אני יכול להסתדר עם ה-16, דיברת מקודם על האייפון. כן. ואני יכול בעצם להישאר עם מכשיר אחד יותר, אני כל הזמן רודף אחרי איזה ריגוש חדש, רוצה את הדגם הכי חדש, אני אשקיע את הכסף הזה, ימתין עוד שנה אולי, אני אקנה אחרי זה את המכשיר חדש, כי באמת ברגע שהמכשיר הולך אני צריך, וזה כלי עבודה לדוגמה בשבילי, אבל אם אני אלך וישקיע את הכסף הזה, יחסוך אותו לימים רחוקים יותר, אני אוכל לעשות הרבה יותר. יש עוד דברים שמשפיעים על האנשים, לדוגמה סלידה מהפסד. חשוב להבין, יש מחקרים, כהנמן וטברסקי, שני חוקרים מדהימים שעשו המון מחקרים על הנושא הזה, גילו שבעצם הכאב שלנו מהפסד הוא כמעט כפול מההנאה שלנו מהרווח. לדוגמה, אם ייתנו למישהו 100 שקל, הוא ייהנה מהם מאוד, אבל אם הוא יפסיד 100 שקל, הוא יסבול, הוא ירגיש כאב כפליים. כן. וזה גורם לנו לעשות טעויות, כי אם לדוגמה השוק יורד, אני חותך ישר ובורח, ואני לא יפספס את העליות, בדרך כלל זה לא ביום הראשון ברחתי, אלא כנראה נמשכתי הרבה זמן. והפסדת לא מעט, כן? והפסדתי, ושנייה לפני שמתחילים העליות אני אצא, ואני לא יוכל להחזיר לעצמי את ההשקעה. ודברים נוספים כאלה. אז בעצם מה צריך להיות הפתרון? אולי השקעות פסיביות? השקעות פסיביות זה בהחלט פתרון, זה אחד מהפתרונות. באמת שאני הולך ומשקיע בעצם במדד, אני לא מחפש את המניה שתעשה לי את המאות ואלפי אחוזים, אני בעצם מוותר עליה, בוא נגיד מראש. זה נשמע קצת רע, כי אולי אני בעצם לא רוצה להיות המצטיין, לא, אני כן רוצה, אני פשוט בונה לעצמי איזו הגנה, אני הולך על המדד, אני יודע מה אני אמור לקבל, יודע לצפות את זה, ואני לא, פחות יעשה טעויות. כמובן אפשר להיכנס גם לשוק ההון במיצוע. להיכנס כל חודש, אנחנו יכולים להיכנס בעוד השקעה ועוד השקעה, אם אני אעשה הוראת קבע לדוגמה, זה גם ירגיל אותי לחסוך, אני הרי לא אעצור את הוראת קבע בשביל לרדת עכשיו למסעדה, והיא כנראה תמשיך, ובכל מצב היא תמשיך הלאה, וגם אני בעצם נכנס בכל השלבים, וממילא אני לא תמיד בנקודה הכי נמוכה או בנקודה הכי טובה, וממילא ההשפעות פחות מרגשות אותי, ואני מצליח להתמיד בהשקעה. אוקיי, אז מה הדרך הנכונה בעצם להשקיע? הדרך המאוזנת ביותר, באמת כדי לחסוך מעצמנו את הטעויות הפסיכולוגיות, מה שנקרא, שאתה אומר. אז באמת, כמו שאת אמרת, זה באמת להשקיע דרך מדדים,
זה ללכת להשקיע לשיעורין קבוע כל הזמן, לא לבדוק את ההשקעות כל הזמן. מחקרים מוכיחים שאם אנחנו בודקים כל הזמן את ההשקעות, אני בעצם חשוף. אני אתן לך דוגמה, המדדים המובילים בעולם, אם אני אבדוק אותם כל דקה, אז דקה אחת הם עולים, דקה אחת הם יורדים, יותר נכון, בוא נגיד כל יום. יום אחד הם יעלו, יום אחד הם ירדו. אם אני אבדוק אותם פעם בשנה, אני כבר נמצא באזור ה-57-60% של עליות. אם אני אבדוק אותם פעם בשלוש או בחמש שנים, אני כבר לאזור ה-90%. ב-10 או 15 שנה אני מרוויח תמיד. ולכן, אני לא אומר באמת ללכת ובמשך עשור לא לבדוק את ההשקעה, כי הדברים משתנים, וכן צריך לשמוע, וזה לא להתעלם לגמרי מכל המקרו, אבל צריך לבדוק את זה פעם ברבעון, פעם בחציון, לא לבדוק את זה כל יום, לא להתרגש מכל שינוי, ופשוט להרגיל את עצמנו. אני אספר לך אולי על מחקר. מחקר שקיים בארצות הברית, יש חברת מחקרים שבודקת את זה כל שנה, במשך עשרות שנים כבר, יש להם את המחקר הזה קרוב ל-30 שנה, והם מראים שאנשים שהשקיעו לדוגמה במדד מסוים, והלכו דרך השיטה הזאת, הנה אני משקיע במדדים וכולי, ועשיתי כבר כביכול את הכל כמו שצריך, אני מרוויח עדיין פחות מהמדד. איך זה קורה שאני מרוויח פחות מהמדד אם השקעתי במדד? אז כמובן באמת מי שבאמת השקיע במדד ונשאר כל הזמן, ולא הושפע מהפסיכולוגיה של ההשקעות, אז הוא השיג את התשואה של המדד. אבל רוב האנשים פשוט בודקים את זה, נכנסים ללחץ. יש להם פתאום את הפומו שהם מפחדים לפספס, ואז הם סוטים מהתוכנית של המדד והולכים וקונים איזה מניה ספציפית, ואולי מרוויחים גם, אבל לפעמים גם מפסידים עליה. הם חוששים מאוד מההפסד והם חותכים את ההשקעה. לפעמים הם לא יוצאים גם בזמן מההשקעה, מהכיוון ההפוך. הם היו צריכים לצאת, יופי, נגמר כבר, הפסדת, צריך לעבור למשהו אחר, זה לא החברה המתאימה, אבל קשה אמרנו להרגיש את הכאב של ההפסד, וממילא הם נשארים בשוק. אבל תראה, בדיעבד זה קל להגיד, היו צריכים לצאת, אבל אנחנו לא באמת יודעים. גם אם אתה... נכון, אנחנו לא יכולים לדעת. לפעמים אתה אומר, טוב, היה צריך לצאת מזמן, אבל לפעמים גם המניה מתקנת וחוזרת לעלות. אנחנו לא באמת יכולים לדעת. חד משמעי. כן. חד משמעי, ולכן, כמו שאמרתי, ואת אמרת בהתחלה, זה הפסיכולוגיה. אנחנו בסך הכל צריכים להרגיל את עצמנו, בסדר, בנינו תוכנית, להתמיד בה, לא ללכת, לא לסטות ממנה, בעצם לבנות לעצמי איזה הגנות. במקום להתחיל כל הזמן לחפש את הדברים הטובים, אני רוצה אולי להרוויח קצת יותר או פחות, אלא להגן על עצמי, שזה יהיה דרך מדד, שאני לא אסתכל כל הזמן, שיהיה אנשים אולי שילוו אותי, שאני אוכל ללכת ולבדוק את זה בשיעורים מסוימים, בזמנים מסוימים, להיכנס בשלבים. כל הדברים האלה ביחד גם מרגילים אותנו להתנהג ככה, וגם אנחנו צוברים את הניסיון, וממילא אנחנו יכולים להצליח בהשקעה. כן. טוב, אז נותרו לנו ממש 2 דקות אחרונות. אני אשמח לשמוע ממך מה דעתך כיום על השוק האמריקאי. אנחנו ממש לקראת הורדת הריבית הצפויה על ידי הבנק הפדרלי. האם לדעתך הריבית באמת תרד, ואיך צפויים להגיב השווקים? כי באופן היסטורי אנחנו יודעים שהשווקים עולים כשהריבית יורדת. השאלה היא, האם זה גם יקרה הפעם? נכון, זה בהחלט הכיוון. אם הריבית תרד, כנראה שהשווקים יעלו. דרך אגב, זה בדרך כלל, השווקים בדרך כלל מגיבים הרבה לפני. ברגע שקורה כבר משהו, זה כבר חדשה ישנה, זה כבר, כן. בדיוק, גילמו את זה כבר, זה כבר קרה לפני זה. אם אנחנו באמת מאמינים שהריבית תרד, אז השוק יעלה כבר עכשיו. אבל כמו שאמרתי, וזה אולי הנקודה המרכזית, אנחנו פחות צריכים להתעסק במקרו, אלא יותר בעצם בהגנה, בתוכנית הכללית, ופחות מעניין אותי אם הריבית תרד עכשיו, או תרד בעוד חודשיים, או בעוד 3, כי היא תרד בסוף, זה כולם מבינים. אנחנו צריכים להסתכל, להבין שזה הכיוון, אבל זה פחות מעניין אם זה עכשיו או בעתיד הרחוק יותר. כן, אז השוק האמריקאי צפוי להמשיך לעלות בהמשך השנה לדעתך? בהחלט שיש סיכוי סביר שהוא ימשיך לעלות, יש לו הרבה סיבות ודלק שזה יקרה, אבל כמו שאנחנו יודעים, בשוק ההון הכל יכול להשתנות ברגע, וזה יכול להיעלם בשנייה אחת, אז לכן, להגן, להבין. עוד נכס מעניין שעושה בחודשים האחרונים תשואה מאוד יפה, זה הזהב. האם זה משהו שהיית מציע לאנשים להיכנס בו? הזהב הוא בהחלט... להיכנס להשקעה הזאת. הזהב הוא בהחלט עשה מהלך מדהים. הוא נמצא היום ב-3,600 ומשהו, זה שיא, אפשר להגיד, של כל הזמנים. הוא כל יום שובר, לא כל יום, אבל הוא שובר את השיא שלו פעם אחר פעם. לגמרי. ובהחלט, זהב זה דבר, נכס מעניין. במיוחד שהוא משאב שצריך אותו להרבה דברים, וזה לא רק מכשיר השקעתי נקרא לו, באמת צריך אותו, יש לו ערך אמיתי, אבל צריך לזכור, זהב זה סחורה, זה מתנהג אחרת, זה לא שוק ההון, נכנסים לסחורות, זה חלק מהפיזור, מהתמיל של התיק, אבל עושים את זה במשקולות קטנים, אפשר להיכנס שם 1%, 2%, יש כאלה שיגידו אולי 5% בתקופות מסוימות, במיוחד שחוששים מאינפלציה, אולי זה יגן עלינו וכולי, אבל זהב זה לא יהיה הרכיב המרכזי מהתיק ההשקעות.
כן, צריך להיזהר כמובן גם שם. דניאל שפקס, מחבר הספר לא רק למיליונרים. תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת, תודה רבה. ועד כאן התוכנית שלנו להיום. תודה רבה שהייתם איתנו. אני אחזור לפה מחר בשעה 12 בדיוק. אחריי תהיה כאן ענבל עומר עם כללי המשחק. שיהיה לכם המשך יום שקט. להתראות.